ערב טוב לכל הקהל הקדוש. גברים, נשים וטף, שבוע טוב, מזל טוב, ליום זכורתו, בשורות טובות. חודש כסלו, חודש הניסים והנפלאות. ימים מועטים לפני חג החנוכה. כל חג וכל מועד יש לו את המיוחדות שלו. כל הזמן זה שעת רצון. כל הזמן ודאי שמי שמתפלל מעומק דליבה, מהלב שלו, הקדוש ברוך הוא שומע אותו ודאי. שומע תפילת כל פה. אבל יש ימים שהם ימים שהם מסוגלים. ימים מסוגלים. כגון חג החנוכה. סגולה של חג החנוכה, ומי שעשה ניסים לאבותינו, הוא יעשה ניסים גם לנו. זאת אומרת, ביום הזה, בחג הזה, ובחודש הזה בכלל, אדם יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא, שיעשה לו ניסים מעל הטבע, מעל השכל. ברפואה, בפרנסה, בזיווג, בשלום בית, בפרנסה, בילדים, בחינוך הילדים, בהכל. שחודש הזה, יש בו את הכוח הזה, וחג החנוכה, יש בו עוד יותר. לכן, מהיום, ליל שני, מחר זה יום שני, לבקש זכות הספר תורה שיוצא בשני וחמישי ושבת, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקבל את האור של חנוכה, את האורות של חג החנוכה, שנזכה לקבל את האורות האלה, ועל ידי זה יושפע עלינו שפע וברכה והצלחה. מהיום כבר אדם צריך להכין תפילות ולבקש שיזכה לאורות של חנוכה. בפרשת השבוע כתוב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, ארץ כנער. אלה תולדות יעקב, יוסף ב-17 שנה. יהו את אחיו בצאן והוא נער, ובניהם נזפה, ואין מלז בנשי אבי אבי יוסף את דיבתם אבי. וישראל אהב את כל בניו, כי בזכונים לו, ועשה לו כותון את כסי. יעקב אבינו, בחיר האומה, יושב בארץ מגורי אביו, ואומר, אלה תודות יעקב, יוסף. העיקר של יעקב זה היה יוסף הצדיק, שהוא ההמשכיות העיקרית של יוסף, שהוא הנבחר שמביא את הישועה. ודאי שכל השבטים היו צדיקים מאוד, גדולי עולם, אבל מי שממשיך את ה שפע ואת ההצלחה ואת הניסים ואת הישועות לעם ישראל בהמשך, זה יוסף הצדיק, שהוא ירד למצרים בהמשך, ושם יוסף הוא המשביר ומחלקה. יוסף יעלה לגדולה ויציל את כל אחיו ואת כל השבטים ואת כולם מרעב שיגיע למצרים. פסוק אומר ש יעקב אבינו עליו השלום, ישראל, אהב את יוסף כי הוא בן זקונים. כי הוא הקטן מהבן זקונים. עשה לו כותונת פסים.
אבל ויקנאו בו אחיו. אומרת על זה הגמרא, אף פעם אבא ואמא לא יראו שהם אוהבים ילד אחד יותר מהשני, או אוהבים איזה ילדה יותר מהשנייה. למה? בגלל שיעקב אבינו יראה שהוא אוהב את יוסף מכל אחיו, ועשה לו כתונת פסים מאוד יפה, מעיל מאוד יפה של האחים שלו, לא, אז ויקנאו בו אחיו. ואיפה הגיעה הקנאה הזאת? שזרקו אותו לבור, והוא נמכר לישמעאלים, ואבא שלו שנים ישב בבכי, איפה הלך יוסף הצדיק? לא יכל להתנחם המון שנים, יוסף, יעקב אבינו בכה על יוסף הצדיק, טרוף, טורף יוסף, חיה רעה, חלתה. זה מלמד אותנו מוסר, אומרת הגמרא, שאף פעם בן אדם לא יעשה אפליות בין האחים או בין האחיות. לא אבא וגם לא אמא. לא יראו שהם אוהבים ילד אחד יותר מהשני, ולא יראו שאוהבים ילדה אחת יותר מהשנייה, כי זה יעורר קנאות, ומי יודע איפה זה יכול להגיע. זה מוסר. גם אם אבא ואמא אוהבים אחד יותר, ודאי שזה לא צריך להיות ככה, צריכים לאהוב את כולם שווה. ככה זה באמת צריך להיות, כולם הילדים של האבא ואמא. אבל גם אם יש משהו שמישהו אוהב יותר, אסור לו להראות את זה. כי אחרת זה יגרום שנאה בין האחים ובין האחיות. זה מוסר גדול בפרשה על העניינים לא להראות שאוהבים ילד אחד או ילדה אחת יותר מהשני. יוסף הצדיק חלם חלום. השמש והכוכבים, שמש והירח והכוכבים משתחווים לו. זה היה חלום אמיתי. חלום של נבואה. אביו שמר את הדבר. למה אביו שמר? ויקנאו בו אחיו, אבל אביו שמר את הדבר. למה? הוא ידע שהחלום הזה זה לא סתם חלום. בדרך כלל, כמו שדיברנו הרבה פעמים, חלום עוד שר ידברו. חלום זה לא דבר אמיתי. רוב החלומות בדרך כלל הם דברים שמה שהאדם, מהאוכל שהוא אכל, מהמחשבות שהוא חשב, מכל מיני דברים שהוא עשה ביום, אז מה שהוא יראה ביום הוא גם חושב בלילה, זה בא לו גם בחלומות. אבל חלום של יוסף הצדיק פה, הוא היה בדרג של נבואה, דרגה של נבואה. לכן החלום פה היה מאוד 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 גדול. שבסופו של דבר, החלום הזה שהוא נבואה התגשם, ובאמת, האחים של יוסף ויעקב אבינו עליו השלום, כולם באו להשתחוות ליוסף הצדיק, כולם באו לקחת אוכל מיוסף הצדיק שנהיה מלך במצרים. אז זה לא חלום סתם. החלום של יוסף הוא חלום של נבואה. החלומות שלנו בדרך כלל הם לא חלומות אמיתיים. זה ודאי שצריך לעשות שיעור שלם על חלומות, אבל זה לא הזמן. בכלליות צריך לדעת שאדם חולם חלום, אסור לו להתבלבל מהחלומות. אסור לו להתבלבל. לא משנה איזה חלום הוא חולם. הוא צריך לקום בבוקר ולהגיד, חלומות שם ידברו. חלומות זה שטויות. לא יחזיק מהחלומות, כי אם הוא יפתור חס ושלום את החלום, אז חס ושלום, כל החלומות הולכים אחר הפתרון. אם הוא יפתור לא טוב, אז חס ושלום יכול לקרות גם לא טוב. אז לא לפתור אף פעם חלום לא טוב. לכן שיש לאדם חלום, הוא הולך לאנשים שאוהבים אותו. למה? שיפתרו לו את החלום בטוב. אז או שאדם מספר את החלום לאחד שהוא אוהב, או שהוא פותר אפילו לעצמו. או חלם שהוא ראה ככה וככה, יפתור שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו רפואה, שיהיה לו הצלחה. זה מרמז שיהיה לו הצלחות עם העבודה, זה יהיה לו הצלחה בבית. ככה הוא צריך לפרש. כי בדרך כלל, החלומות הם דברים שהם לא נכונים ודברים שהם לא אמיתיים.
במצב הזה, רבותיי, שאנחנו נמצאים, שהמחלה עולה והמחלה יורדת, בוא עלינו ובעזרת השם היא תעלם. סוף וקץ לכל צרותינו, אומר הפסוק. לכל תכלה ראיתי קץ. מה זה לכל תכלה ראיתי קץ? לכל דבר יש סוף. גם לדברים האלה, בעזרת השם, יהיה סוף ודאי. אלא לא לשכוח תמיד, כמו שאנחנו מזכירים, שכל אחד ישתדל בימים האלה, עם הקושי והכאב, מה שיכול להתפלל תפילת ערבית, שיכול לקרוא תהילים, שיכול להניח תפילים בבוקר, לפשפש למעשיו, לעשות תשובה, לבקש מאבא שם, אבא שבשמיים, מה קורה בעולם, אבא שבשמיים, תעיר אותנו, תעזור לנו. הבא לתאר, מסעים לו, כמו שלמדנו היום בגמרא. אדם שרוצה לתאר את עצמו, מסעים לו, נותנים לו עזרה מהשמיים. הוא מקבל עזרה מבורא העולם. אומר הארי הקדוש רבי יצחק לוריא אשכנזי, עליו השלום, מה זה מסעים לו? באים אפילו ניצוצות של נשמות מזמן משה רבנו, עוזרים לו לחזור בתשובה. נותנים לו כוחות פתאום בנשמה כאלה גדולים. אתה רואה פתאום בעל תשובה, או אישה שבעלה תשובה, פתאום מקבלים כוחות, רוצים ללמוד, רוצים להתפלל, לא היה להם את זה בחיים, מאיפה זה בא? זה הבא לתאר. אז מסעים לו. אם הוא רוצה לתאר את הנשמה, אם הוא רוצה לנקות את הנשמה, עוזרים לו מהשמיים. אומר הבורא עולם, פיתחו לי פיתחו של מרד ונפטר לכם פיתחו של אולם. אבל תנו פתח. שובו בנים שובבים, ואשוב עליכם. שובו אליי, אחרי זה אשוב עליכם. לכן, כולנו, דתיים ולא דתיים, שומרים תורה מצוות ולא שומרים תורה מצוות, רבנים וצדיקים ואנשים פשוטים, כולם צריכים להבין שבורא העולם מרמז פה משהו, ואנחנו צריכים לפשפש במעשינו, לחזור בתשובה, להתחזק בתורה ובמצוות, ובעזרת השם רק על ידי שאנשים יתחזקו בתורה ובמצוות, על ידי קבלת השבת, שיקבלו שמירת שבת, נשים נשואות, אנשים נשואים, יקבלו עליהם טהרת המשפחה, תדעו שזה לא עניין של רק להגיד לאנשים תעשו ותעשו, זה לא נכון. זה מה שיציל את עם ישראל, בכל דבר, לא רק מהמקרוני הזה. אתם צריכים להבין שתורה זה כמו קמיע, קמיע שמגן על עם ישראל, קמיע שמגן, יהודים מתפללים פה, קוראים עכשיו תהילים, יש ברכה ליהודים שם. זה הקמיע של העם, זה שומר מצרות, מבעיות, ממחלות, ממי לא יודע מה. וכל אחד צריך להשתתף בתורה ובתפילה ובמצוות, לקבל על הדברים, לחזק את הקמיע שיהיה כמה שיותר חזק של עם ישראל. אז איך אומר אחד? אומר, כן, בסדר, מה שאתה אומר נכון, אבל מה, הנה, הרבנים שלך מתפללים, הרבנים שלך צועקים, לא קורה כלום, הנה, מחלה וצרות ובעיות, אז איפה התפילות שלכם? מה אתם שווים? מה אתה אומר לי, תפילות ורבנים וקמיע? הנה, לא. הוא צודק, זה נכון. אבל אני הסברתי לו. זה עם התפילות של הרבנים. זה עם התורה של עם ישראל. מה היה בלי התורה של עם ישראל? מה היה בלי התפילות של הרבנים? מה היה קורה במדינה? לא היית יכול לנשום. לא היית יכול לזוז. כל שנייה ושנייה, אתם לא מבינים כמה מתכננים ערבים, פיגועים, אסונות. אתם לא מבינים כמה דברים נמנעים. מי שנמצא בכוחות הביטחון, הוא מבין את מה שאני מדבר. בכל רגע ורגע, כמה תוכניות של ערבים ופיגועים ואסונות, דברים שהם רוצים לעשות, ובורא עולם עוזר שלא יצליחו. אז זה לא מפרסמים בחדשות, כי זה לא צריך מפרסמים כל דבר. זה שאנחנו חיים ונושמים, זה עוד שהמדינה קיימת במקום כזה, זה עוד שכל האויבים מסביב רוצים לצוד, ועם ישראל זה כבשה בין 70 זאבים. כבשה בין 70 זאבים שכל הזאבים רוצים לטרוף אותה. איך כבשה בין 70 זאבים שורדת, אומרת הגמרא? על ידי שיש לה רועה נאמן, על ידי שיש לנו את בורא העולם,
שהוא מציל אותנו, אז אנחנו שורדים עם שבעים זאבים. לכן רבותיי, זו התשובה שאני אמרתי. בזכות התורה, בזכות התפילות של עם ישראל, בזכות התינוקות שבית רבן שלומדים, בזכות שכל אנשים מניחים תפילין, שומרים את השבת, שומרים את הטהרה, הקמיע מתחזק ומקבל כוח לעצור הרבה דברים. רוצים לעצור את הכל? אין בעיה. כולם ישמרו את השבת, כולם ישמרו את המצוות, לא יהיה אפילו אסון אחד. פגע קטן לא יהיה. והאם שרואים בחוקותיי תלכו ותמוזותיי תשמורו, הארץ ישבה לבטח, הארץ תהיה במקומה. אז עם כל מה שנראה, שהרבנים מתפללים, ואנשים הפשוטים כמונו לומדים, וכל מפללים, מי יודע מה זה מציל את עם ישראל. לכן כולם צריכים להתחזק, גם נשים, גם גברים, גם ילדים, כל אחד צריך להתחזק בתורה ומצוות, כי בעזרת השם, זה רק מה שיביא את הישועה לעם ישראל, זה מה שיציל מכל הבעיות. יהי רצון שנזכה בעזרת השם להיות חלק מהקמיע הזה של עם ישראל. הקמיע שמגן על הכל, שהוא התורה והשבת וטהרת המשפחה והמצוות. שנזכה להיות חלק מהקמיע, שהבורא העולם יזכה אותנו ואת כל עם ישראל כל יום להגות בתורה, בבריאות איתנה, בכוחות עליונים, להגות בתורה ובמצוות, ללא ערב, בשעות וברכות, וכולם יעזרו בתשובה שלהם, יהי רצון ונאמר אמן.